אני חושב שברלן מאוד קל לטעות בו, בגלל ש... והרבה שנים טעו בו, בגלל שהפכו אותו לדמות מופת ציונית, או של הציונות הסוציאליסטית, והוא פשוט גדול מסך, מנסח... הוא גדול מהגדרה, מהגדרות פשוטות וגם מהגדרות מורכבות. עכשיו, גם אפשר להפוך אותו מאוד בקלות, זה פחות שכיח, אבל מאוד בקלות, למשהו, למין אקזיסטנציאליסט קיצ'י כזה, כלומר, מין סמל שטחי של מורכבות. בגלל שבאמת יש משהו בחשיבה שלו, שכל הזמן חומק מהתקבעות במשהו, כל הזמן חומק מאידיאולוגיה, ועם זאת הוא מאוד אידיאולוגי, כלומר... בן אדם שהוא כן, הוא היה ציוני, כלומר כל הפרשתויות שאומרים אותו כלא ציוני, הן לא נכונות, הוא היה ציוני, ציוני קיומי באמת, הוא היה ציוני אקזיסטנציאליסטי, אבל הוא הרבה יותר גדול מזה. יש תרבויות כאלו שיש בהן אנשים שאם אתה תוציא את האנשים מהתרבות, התרבות תתמוטט. זה אבן הראשה כזאת של התרבות. אני חושב ש... ברנר הוא אבן הראשה של התרבות העברית במובן זה שיש שם איזושהי אותנטיות מטורפת וכנות מטורפת, וכך שהתרבות הזו מקבלת את הצידוק שלה מזה שהיה בתוכה מישהו שהיה כן ואמיתי ו... עכשיו, יש הרבה אנשים כנים ואמיתיים, אבל הם לא מורכבים, הם לא רואים כמה זה מסובך להיות כן ואמיתי וכמה זה שקרי להיות כן ואמיתי הרבה פעמים. אבל ברנר גם הבין את המורכבות הזאת. לכן יש משהו, זה כמו שיש תרבויות אחרות, יש, נגיד ברנר הוא צירוף של דוסטויבסקי ובלינסקי, את המבקר הספרות הרוסי, שהוא סימל איזשהו טוהר המת... באמצע המאה ה-19, או ג'ורג' אורוול, או אולי קאמי בתרבות הצרפתית. מישהו שיש בו משהו, טוב, זה קצת מופשט מדי אולי, מה שאני אומר, אבל יש בו משהו נקי. נקי ומורכב, זה, זה תכונות שלא הולכות ביחד הרבה פעמים. מישהו שהוא מתוחכם הוא לא, לא תמיד נקי. מישהו שנקי הוא לא תמיד מתוחכם. אצלו זה כן שכן ביחד. לכן אני חושב, אם אתה תוציא את עגנון לא יתפורר לא הבניין, ואם אתה תוציא את ברנר יתפורר הבניין. כי התרבות הזאת לא יכולה להיות רעה או לא יכולה להיות אה, זניחה אם היה בתוכה את ברנר. כי זה לא רק כישרון גדול, זה סוג של... אמיתיות, סוג של אה, מורכבות פסיכולוגית, אה, אומץ, שריטה אה, עמוקה שמעניינת. אדם שרוט הוא לא סופר גדול, כן? אבל זה תנאי הכרחי, לא תנאי מספיק. אבל אצל ברנר יש, והוא עשה את השריטה שלו, קרדום לחפור בה, כלומר הוא אה, יצר ממנה את היצירות שלו. יש שם סוג של רגשי נחיתות עמוקים, מיניים, בחלקם, וזה הנושא שלו. כלומר, הנושא שלו, של בן אדם שמרגיש חסר או פגום ביחס לאחרים, ביחס לגברים אחרים, כלומר, יש יחסי תחרות. זה הנושא של החלק גדול מהיצירות שלו, של אדם שמרגיש נחות לעומת גבר יפה, מצליח, בוטח בעצמו וכולי. והוא עשה את, את התמה הזאת, תמה מרכזית אצלו, הוא חקר אותה מכל הכיוונים. בלי הונאה עצמית, מתוך באמת, וזה מעניין, מה שהוא מכנה קנאה מינית אגב, הוא מכנה, ב, נדמה לי בשכול וכישלון, זה זה. קנאה מינית זה לא מה ש... לא, הוא לא מקנא לנשים, הוא מקנא בגברים אחרים על הצלחותיהם, עם, על הצלחותיהם עם נשים. זה דוגמה אחת לאחת הסריטות שלו, כאן יש, יש הרבה. רגשי נחיתות גופניים, תשוקה לחיים של ביטחון עצמי ללא ספקות, הערצה של כוח מלווה בביקורת של כוח, כלומר אף פעם לא נפל המלכודת הפשיסטית שרווחה באותה תקופה של הערצת כוח. יש לי איזה תיאוריה למשל של דוד פוגל בספר שפרסמו לא מזמן, רומן וינאי, שהוא גנז אותו, זה ספר שמבטא הערצה של כוח. יש לי תיאוריה שהוא גנז אותו בגלל החשש שלו מהביקורת של ברנר. כי ברנר לא, לרגש המתפעם הזה מכוח, הוא, הוא הבין אותו לעומק, ובו זמנית בז לו, או בו זמנית נאבק בו. כשהוא מדבר על האופציות של התאבדות, למשל, שהוא פוסל את האופציה הזאת, אבל כמובן הוא היה קרוב לאופציה הזאת. יש אחד, אוריאל דוידובסקי, מסביב לנקודה, שהוא מתאבד, והוא דמות נערצת עליו, שהוא מבוסס על דמות אמיתית. האופציה הזאת של לסיים את החיים, האופציה שאני קורא לה שופנאורית. כלומר, הפסימיזם והביצוע שלו, ההגשמה שלו, אז ברנר פסל אותה. כי יש שם, מתחת להכל, יש תאוות חיים מאוד גדולה. כלומר, זה, זה, זה גם מה שמעניין. מישהו שהוא שיא הפסימיות ומצד שני עם תשוקת חיים אדירה. הוא כמובן העתיק את כל המערכת הפסיכולוגית הזאת של רגשי הנחיתות ושל הרצון להשתחרר מהם אל הרובד האידיאולוגי, אל הרובד הציוני. כלומר, הציונות אצלו התפרשה בחלקה כניסיון להשתחרר מהתכונות האלו שהוא תפס אותן כיהודיות בחלקן, ומעניין עד כמה הוא התייחס לזה ברצינות, או שהוא פשוט זרם, כמו שאומרים, אם הוא לקח את הקונפליקט הפסיכולוגי ו... זרם עם רוח התקופה ש... שהאידיאולוגיה הציונית הייתה מרכזית בה והוא שידך ביניהם. השאפתנות שלו היא מאזן האבהי, שזה נדיר. כלומר, זו לא שאפתנות מתחרה באחרים, אלא יש לו רצון עז להיות במרכז ולהיות אבא. כלומר, לגדל אה, סופרים... אה, לגדל את התרבות. כלומר, הוא כן רוצה להיות במרכז, אבל בתור מישהו אבהי, בתור מישהו שמזין, בתור מישהו שדואג, בתור מישהו שמטפח. לכן גם החברויות שלו עם סופרים. לכן גם הפעילות העריכתית שלו, למשל במעורר. Uh, אני מדבר ברובד הלכאורה הרדוקטיבי של הפסיכולוגיה, אני מדבר על שאפתנות, אבל אני חושב שקודם כל ברנד תמיד היה מודע לרבדים האלה, זו אחת הגדולות שלו, אף פעם לא היה בהונאה עצמית. אבל אני לא מתכוון לומר משהו שלילי. אני מתכוון במיוחד בפן הבאה, אני חושב, שאת, התפיסה שלו את עצמו כמבקר הייתה תפיסה אבהית. מבקר הוא, מיש, הוא אבא, אבא גם נוזף, אבא גם מעודד. וככה הוא תפס את הפעילות הביקורתית שלו. תמיד צריך לתפוס אותו כסופר, מבקר ואינטלקטואל, כלומר לא רק סופר. יש בזה משהו נדיר באכפתיות הזאת, האכפתיות האבהית הזאת. סופרים הם מאוד תחרותיים, מאוד לעומתיים, גם אם הם מסווים את זה הרבה פעמים, אבל ברנר לא היה כזה. שוב, שאפתן מאוד. מכיר מאוד בערך עצמו, שזה, נדמה לי שגם עגנון אומר את זה. שדבר אחד, בכל הדיכאונות שלו, עגנון אומר משהו מעין זה. בכל הדיכאונות שלו, מעולם הוא לא פיקפק בערך הכישרון שלו. כלומר, הפקפוקים היו, הרגשי הנחיתות היו, מה שאמרתי קודם, רגשי הנחיתות על הגוף, על התנהלותו בעולם, אבל לא על הכישרון, שזה מאוד מעניין, כי אנשים דיכאוניים, אז הכל לומד לשיפוט ולערעור. אבל עגנון אומר, ודפ... ואני חושב שכאילו אפשר גם, אפשר לאושש את זה גם מה... מהכתבים של ברנר, שבזה לא היו, בזה לא היו לו ספקות, בכישרון שלו. השמועה אומרת, וצריך לבדוק את זה, שלק... שלקראת סוף חייו הוא חשב שנגמר לו בעצם מה לכתוב, והוא רצה להתאבד או משהו כזה, גמר... גמרתי לומר את מה שאני רוצה לומר. זה יכול להיות, אבל הוא אף פעם לא פיקפק ב... כך לפחות עגנון אומר, ואני חושב שזה... סביר, זו סברה מוצקה. יש בכלל איזושהי שושלת של, של סופרים שיצאו מברנר, והעיסוק הזה בגבריות ובפגיעות של הגבריות הוא מרכזי אצלם, והם כולם קשורים לברנר, בספרות הישראלית, בספרות העברית, שזה בראש ובראשונה חנוך לוין ויעקב שבתאי, אבל יש עוד, יש עוד דוגמאות. שהם הם, הם מדברים על היחס שלהם לברנר, או שהם כותבים, או שאנשים מספרים על היחס שלהם לברנר. נגיד יצחק לאור כתב פעם על חנוך לוין, שהוא דיבר איתו על ההרצה שלו לברנר ועל הבעייתיות שלו עם עגנון ואלתרמן. ואני חושב שיש משהו, עגנון ואלתרמן יש משהו שבזה שהם וירטואוזים, ברנר לא היה וירטואוז. הם וירטואוזים עם הכישרון הספרותי נטו שלהם. אולי גדול יותר משל ברנר, אבל אצל ברנר הסך הכל יותר מרכזי. לכן אני אומר שאם תוציא את ברנר מה... מהתרבות העברית, היא תתערער ותאבד מתוקפה. אם תוציא את עגנון ואלתרמן, היא תפסיד הרבה, אבל לא בטוח שהיא תאבד מתוקפה. ספרות פסיכולוגית ה... לא רוצה לומר הכי מורכבת בעברית, אבל מה... מהפסגת המורכבות בספרות העברית ובכלל. כלומר, הוא באמת דוסטויבסקי, הדוסטויבסקי שלנו ללא כל ספק. למרות שכשגנסין אמר לו שהוא מזכיר לו את דוסטויבסקי, ברנר נורא נורא התעצבן בלונדון. הוא שאג, אני לא דוסטויבסקי, אני לא כמוהו, זה לא נכון. אבל הוא דוסטויבסקי העברי. מבקר מרכזי במובן הזה שהוא הצמיח, או עזר להצמיח דורות של סופרים, דורות, דור, דור, דורות של סופרים. לטפח אותם, וגם לבלוע מגמות שהוא לא אהב. ולכן כל המגמות האלה, שהיו מאוד פופולריות בתרבות של מפני המאה, שהן פרוטו-פשיסטיות, הוא תיעב. למשל את זרמן שניאור והשירים שלו בזכות המלחמה ובזכות ה... הוא תיעב את זה. וצריך לזכור שאנשים גדולים תמכו בדעות האלו. תומאס מאן במלחמת העולם הראשונה, הוא שמח. הוא אמר סוף-סוף אנחנו יוצאים מהקיפאון הבורגני, מהביצה של... וברנט תיעב את הששון אלי קרב, כמו שהוא אומר על זלמן שניהו, שהוא ראה את אחוריו של ניטשה ואת פניו לא ראה. כלומר, הוא לוקח את ניטשה ומפרש אותו כמישהו שהוא בעד מלחמה כפשוטה. אז מבקר מרכזי, עורך ובניח יסודות לתרבות הארץ-ישראלית מרכזי, מצפון מוסרי מרכזי, מישהו שלא... היסס להביע את דעותיו על הלא פופולריות הרבה פעמים. אז כלומר, גם מניח יסודות לחופש העיתונות ולחופש הדיון, כמו שהוא מדבר בזכות ישו ואחד העם יזדעק, או, או מדבר על זה שהוא לא נחרד מהתבוללות. האמת של ברנר היא במיניות, אבל המיניות הזאת, אני לא חושב שהיא מיניות הומוסקסואלית. האמת בהחלט היא במיניות, וברנר מדבר על זה, מדבר על המיניות בכל יצירתו. אבל כמו שאמרתי לך פעם, יש חבר טוב של ברנר וסופר גדול בזכות עצמו, גרשון שופמן, אדם לא נאיבי, אדם שכתב על יחסים הומוסקסואליים, כתב סיפורים על יחסים הומוסקסואליים. אחרי שברנר נפטר הוא כותב, למשל, הוא מצטט איזושהי בחורה שכתבה כמה היא אהבה את ברנר אחרי מותו. ואז שופמן כותב, חבל שהוא לא שמע על זה, כי כל חייו הטריד אותו שהוא לא מושך נשים. ושופמן היה חבר של ברנר. שוב, אדם לא נאיבי. אה, זו אמירה משמעותית בעיניי. אדם כאילו, ש... שוב, כמו שאמרתי, מתאר יחסים הומוסקסואליים, הוא כן מתאר בצורה די מפורשת בכתבים שלו. וגם איך שאני קורא את היצירות עצמן, יכול להיות, כן? יכול להיות שכמו אלברטין של פרוס, אתה צריך... או כמו הפרשנות שלך, שהמשולש אפשר איזשהו ערבוב של זכרי ונקבי כזה, כדי שהוא יוכל לבטא את התשוקה שלו. אבל אני לא קורא ככה. את היציאות שלו, ובדרך. אני, יש, כאילו, יש כל מיני הערות נסיבתיות שאני גם יכול להביא. למשל, אי הבנה שלו של הספרות של גנסין. כלומר, הוא לא התפעל ממנו. ואחת הסיבות, אני חושב, בגלל שהחוויה הגברית של גנסין היא כל כך שונה משלו. כלומר, היא הפוכה. היציאות של גנסין, הגיבור הגברי שלהם הוא גבר יפה תואר. שכל הנשים רודפות אחריו, והוא רוצה רק למות. וזו חוויה כל כך שונה בחוויה של ברנר, של חוויה של חושק שתשוקתו לו לא נמלט, ‫וחושק בנשים, לפרשנותי. אז זה סתם סוג של הערה נסיבתית. הייתה לו... היו לו רגשות חזקים לגברים, ‫הומואירוטיים, אם תרצה, אבל אני לא רוצה לומר בוודאות, כן? אני לא, אין, אין, אין לי עמדה ודאית בזה, אבל אני חושב שאפשר להסביר את ברנר... בקלות רבה יותר, בלי להזדקק לתזה ההורוסקסואלית. אני חושב, בגלל שברנה נוגע באנשים מסוימים בצורה כל כך אינטימית, אולי אנשים מסוימים מקרינים אליו את הרגשות האינטימיים, מקרינים עליו את הרגשות האינטימיים שלהם, כולל אני, כן? אני חושב שהייתה לי אובססיה ברנה, קצת, קצת נרגעתי ממנה, אבל בשנים הראשונות, אחרי שחזרתי בשאלה, בגיל 20, אז הייתי... ‫בעשור, מגיל הראשון, הייתי עסוק בו מאוד. קצת לקחתי מרחק בשנים האחרונות, אבל... אני חושב בסופו של דבר הדמות התרבותית שהכי השפיעה עליי, בזכותו השייכות לתרבות העברית ‫מאורדת גאווה, ‫כלומר, בגלל שהדמות כזו. זה לא כישרון גדול רק. כאילו שוב, המכלול, הדמות המוסרית, ‫המחות הפסיכולוגית, ‫הכישרון הספרותי. וכאילו מבחינתי אין מה... כש... כאילו יש אנשים ש... מבחינתי אין מה לשוות ‫בינו לבין עגנון, כלומר הוא בהרבה יותר משמעותי מעגנון. וגם זה כן קשור ‫ל... באמת לתזה ‫האקזיסטנציאליסטית, כשאתה קורא סופרים בעלי שם עולמי, נחשבים, הספרות האקזיסטנציאליסטית, סארט וקמים, בראש ובראשונה. מישהו שבא מהתרבות העברית ומכיר את ברנר, אז אומר לעצמו, הוא לוקח אותם, הוא אוכל אותם בלי מלח. כלומר, יש משהו שהוא יותר מורכב, יותר אותנטי, אם אפשר לומר, על סופרים שהם במיוחד קמי, שהאותנטיות היא מרכזית אצלם. אתה אומר, זה, זה לא כוחות בכלל. וזה מקור לגאווה, כמובן. אני זוכר שקראתי את הדבר של אלבר קאביב הפעם הראשונה אחרי שקראתי את ברנר ואמרתי לעצמי, טוב, זה ברנר מינוס, כאילו, הטקסט הזה. בספרות הרוסית, כן, בספרות הרוסית, שהוא, במובן מסוים אפשר לראות אותו לא רק כנצר לספרות, ה... כנצר וכמול אב בספרות העברית, אלא כנצר גם בספרות הרוסית, כי היחסים שלו עם דוסטיאבסקי וטוליסטו הם עמוקים מאוד. שם אני לא אומר, דוסטייבסקי הוא ברדר מוחלש. אני גם לא אומר ההפך, לא גם הקורפוס של ברנר הוא הרבה יותר קטן, אי אפשר להשוות. אי, הוא הריץ את רשמית, אי, או בגלוי, את אולסטוי, ובצורה קצת יותר מוצנעת, אבל לא פחות משמעותית, דוסטייבסקי.